פה היה פה יהודי אחד, בא אליי, אומר לי, הרב, יש לי חוזה לדירה עד דצמבר, עד חנוכה. בא אליי בעל הבית, אומר, תשמע, מצאתי קליינטים, רוצים את הדירה, אבל הם רוצים אותה ביולי. עוד חודש. יש לו אישה, ילדים גם. אתה יכול לוותר לי לצאת ביולי? הם רוצים את הדירה ביולי, אם לא, אין דירה. הם לא רוצים את העסקה. בטח! היום אני יוצא מהדירה, הוא אמר לו. מה השאלה בכלל? ואיפה תגור? אני אשים אוהל בגן סאקר, אני אגור. מה זה? מה זה איפה אני אגור? אני אגיד לי זכות לבטיך. אמרתי לו, ליהודי הזה, הוא פלל איתנו פה, אמרתי לו, אני רוצה שזמין אותי לחנוכת בית שתתקבל דירה מהשם, הכי יפה בירושלים תתקבל דירה מהשם. ברור לי שתתקבל את הדירה הכי יפה בירושלים. חצי שנה לפני הזמן הוא יוצא לו מהדירה. לא, מה אכפת לי, יש לך קליינטים, אדוני, יש לי חוזה עד דצמבר, לך מפה. עד כנס זה פה בכלל. מה זה עושה לך טוב? כן, היום אני יוצא, הוא אמר לו, היום. אבל לא, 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 ביולי. ביולי אני לא פה, אין לך מה לדאוג. רק שיהיה לך טוב, מה זה? מה זה? אמרתי לו, תשמע, אני מבקש ממך שתעבור לדירה הבאה שלך, תקרא לי לחנוכת בית. מה, אני בטוח שתקבל את הדירה הכי יפה בירושלים. אמר לי, אני ברור לי את זה, הרב, ברור לי. הוא אמר לי, ברור לי. אומר רבנו, מי שמבטר לעולם, לעולם כותב, לא יהיו עוונותיו מכרעים בזכויותיו.